מוסדות ברסלב שמובנים נחמת ציון מגישים אמונה וביטחון מאת רב הצדיק רבי אליעזר ברלנד שליטה. כל אדם שבא לעולם, השם כבר מכין לו את כל אלה שיחזיק אותו ויעזרו לו, ואיפה שלה, כל צעד ושעל עומד בן אדם לעזור לו. אתה תלמד תורה כמו דוד המלך, לעשות טיפה ביטחון, טיפה אמונה, טיפה לשיר, טיפה להתפלל בכוונה, לא לפחד, מפעיל לי כסף, מפעיל לי זה, מי שברא אותך, ברא את הכסף, ברא את הכל, הוא ברא אותך עוד לפני הכסף, הוא ברא אותך. אדם הולך עם אמונה, עם ביטחון, הוא יכול לראות מכל הכיוונים, כל הכיוונים, השם משפיע עליו שפע. פעם מה זה פרנסה? פעם נוסע, אתה לא צריך פעם, פעם נוסע, פעם בורח, פעם נסע, נסע עם מים. זה נגע פרנסה, אתה רואה את הפרנסה, אז הפרנסה בורחת לך. מרגיע על הכסף, אבל זה כסף בורח. כסף בורח רק שלא חושבים עליו. מה אומרת? אם אדם רואה שזה תם מצומצמים, יעשה צדקה. זה לא יותר צדקה. גם אם יש לך פחות כסף, אין יותר צדקה. אם אדם רואה שאין לו פרנסה, שייתן צדקה, להפך. אדם לא יהיה לו שום קושייה, שום בלבול, השם דרך כל מה שאתה צריך, זה $1,000,000, זה $1,000,000. שכל מה שתנו לך מה שאתה צריך. מה שיקבו, זה יקבו הבנות שיקבו. השם לא רוצה לתת לך את הכל. השם רק רוצה לראות רחמנות. ותעשה תשובה. הנה העולם צריכים רחמים גדולים. ברוחנים רשו, כולם צריכים רחמים. ישועות, ניסים, בנים, שידוכים, רפואות, למשפחה, לידידים. אז כל העולם צריכים רחמים גדולים. כל העולם מבקש רחמים, ולא יודעים בכלל שהרחמים האלה, הרחמים בהישג יד, הרחמים לא כל כך רחוקים, הרחמים ממש קרובים. השם רוצה לעזור לך, לרחם עליך, לתת לך את כל הדברים שבעולם. רחמים לעיני כל, צריך כסף, ישועות, ניסים, פרנסה, בנים, תורה, כל השם רוצה לתת לך. מה השם ברא אותך. הוא לא ברא אותך כדי לסבול, הוא רוצה הכל לתת לך. רק תהיה ילד טוב, תשמע בכל אבא. כמו שכתוב, לא רחוקאים ולא בשמיים. לא רחוקה, שאתה לא רחוק ממך. השם ברא אותך, הוא עושה הכל לתת לך. זה שאין לך, כי אתה זורק את זה. נותנים לך ואתה זורק. איזה שוטה, מאבד מה שנותנים לו. אז אתה זורק את הרחמים. השם נותן לך רחמים, אתה זורק אותם לא עלינו. רחמים גדולים מקבצך. יש אדם לקבל על ללמוד תורה, כבר אין לו רחמים. כלומר שאדם הוא חושב שאפשר לנהל את העולם בלי לימוד תורה, ואין דבר כזה. עושים רחמים, כולם עושים רחמים, שידוכים, בנים, ישועות. אין אדם שאדם רוצה שיפתח לו המוח, שתוכל ללמוד, תלמד, אז יפתח המוח. המוח לא נפתח, אתה לא לומד. ונוצרים רחמים, השם עצמו רוצה שיפתח המוח. אבל במתן הרבים בדור הזה, אנשים פשוט לא יודעים, אין להם אמונה שעדי לימוד התורה ימשך להם רחמים. אז אין מי שתעלה כל כך, שיוכל להמשיך הרחמים, שמשקים גדולת הבורא כל כך. אף אחד לא יודע כמה השם אוהב אותנו, כמה השם רחם עלינו, כמה השם רוצה לעזור לנו. שבטל את כל הגזרות, כל אפשר לבטל את הכל. אפשר לבטל את הגזירות האלה. אבל השם משקים גדולת הבורא כל כך. והקדוש ברוך הוא בעצמו צריך להתפלל על זה. הכי טוב שהשם עצמו יתפלל. שהשם בעצמו, כמה אנחנו יודעים כבר להתפלל, אפילו נבוא לכותל, נתפלל שם, נגיד כל ספר תהילים, זו לא התפילה האמיתית. רוצים שהשם עצמו יתפלל. איך רוצים שהשם יתפלל? אם אנחנו נלמד תורה, אז השם יתפלל עלינו, בעצמו. אז זה באמת כמו חידוש נורא. איך עושים? שהקדוש ברוך הוא בעצמו יתפלל עלינו, והוא בעצמו ידאג לנו, והוא בעצמו ייתן לנו את הכל. אז זה כדי לימוד התורה, השם רוצה הכל לתת לנו. מסתרתי בית תפילתי, ותם לא נאמר אלא תפילתי, מכאן שהקדוש ברוך הוא מתפלל בעצמו. מה מתפלל? יעשו לפניך שירבשו, רחמי יתכעסי. איך עושים שהשם יתפלל? איך עושים שהשם יתפלל? עושים שהשם בעצמו יתפלל. אז אתה תלמד תורה, כמו דוד המלך. לעשות טיפה ביטחון, טיפה אמונה, טיפה לשיר, טיפה להתפלל בכוונה, לא לפחד, מפעיל לי כסף, מפעיל לי זה, מי שברא אותך, ברא את הכסף, ברא את הכל, הוא ברא אותך עוד לפני הכסף, הוא ברא אותך.
את כל הכסף בעולם נשאר לך. אתה רוצה שטיפה תתפלל, תעשית הרבה עבירות, אז זה לא נופל לך ישר. די הניגון נמשך הפרנסה, הרב אומר. את אותו סמך ד', אדם הולך עם אמונה, עם ביטחון, הוא יכול לראות מכל הכיוונים, השם משפיע עליו שפע. אותו סמך ד', אשר רק עליו, בשביל הרחמנות שלו, רק לראות רחמנות, רק יש אפיקורסים. 4 פעמים רחמנות, 4 פעמים. אז יודע הניגון של הצדיק, רק הצדיק יודע את הניגון הזה, שבניגון הזה אפשר לעשות כל העולם בתשובה. זה אומר על די אמונה, אם עדיין יש לו אמונה, הוא מאמין שהשם בכל מקום שהשם נמצא. שדבר מלא כל עלמין, סובב כל עלמין, סובב את כל העולמות. ובשם ראה את הכל מהחוכמה שלו, והכל נברא מהחוכמה. חוכמתו יתברא, וכל החוכמה זה של הניגון. ובוודאי באמת לאמיתו של כתו יתברא בכל מקום. שאדם לא יהיה לו שום קושייה ושום בלבול, השם נראה כל מה שאתה צריך, זה $1,000,000, $1,000,000. שכל יום ישפיע לך מה שאתה צריך. מה שיקבו, זה יקבו הבנות שלך יקבו, אבל השם לא רוצה לתת לך את הכל. השם רק רוצה לראות רחמנות, רק תעשה תשובה. אם אדם יכול להיות השם עין בעין, פנים בפנים. אז מה המדרש רבה? אדם חושב, מגיע לי הכל, אני גמרתי את הש"ס, גמרתי שולחן ערוך, הוא חושב שמגיע לו משהו. אם הוא חושב שמגיע לו משהו, אז אומר המדרש רבה, נבלה טובה ממנו. יותר טוב נבלה, כבר הרבה יותר טובה ממנו. אם אדם חושב, בשנייה אחת שמגיע לו משהו, כי הוא למד ככה, והתפלל ככה, ועשה ככה, אז הוא יותר גרוע מנבלה. כי לאדם לא מגיע שום דבר בעולם, כל האדם לפי אדם רק חוטא בעיניים, חוטא באוזניים, חוטא בדיבור, חוטא במחשבה. הוא כל היום 10 חטאים, רק הדרך הצדיק הוא יכול לכפר. אז כתוב, כל עמל אדם לפי הוא, שכל המעשים טובים שאדם יעשה כל החיים, וכל הדרשמת כל החיים, לא יספיק להבל ליוצא מפיו. הנשימה אחת. לא צריך ברור שיוצאים מכונות חמצן, ולא צריך מכשירים, אנליזה, כל מיני דברים, מכשירים של עדים, ברור שהם נושמים. אז בשביל כל נשמה ונשימה, אפילו נשימה אחת, כל המעשים טובים שאדם יעשה כל החיים, להספיק אפילו לנשימה אחת. שאדם חושב שמגיע לי משהו, הנה למדתי, התפללתי, שאבא חשוב, סבא חשוב, מגיע לי משהו. אז שאדם נדע שנבלה טובה ממנו, וידבר השם, וכאן אמרו מזל, ושאין לו דעת. מה זה אין לו דעת? שאדם נדמה לו מגיע לי משהו. עשיתי, פעלתי, לחמתי, מסעתי את הנפש, הפכתי דם, מגיע לי משהו. אז הכל חסדים מהשם, שפכת דם, זה גם חסד מהשם, נלחמת, זה גם חסד מהשם. ושלמה אומר, מה בנו בניתי? על הפיו לחמתי, הבית הזה. תראי, העיני בליבי שם כל הימים, אמרת, בניתי? אז הפסדת, תגיד, השם בנה, אני לא בנה כלום. ויקרא אל משה, וידבר השם אליו, מועד מועד. מכאן אמרו, כל תלמיד רם שאין בו דעת, נבלה טובה ממנו. הנבלה יותר טובה ממנו. בוא תראה משה אדון כל הנביאים, הוא ראש וראשון לכל הנביאים. בוא תראה משה רבינו. בכל דבר ידבר השם למשה, וידבר השם למשה. אז בוא תראה משה רבינו, שבקע את הים, בוטט יצא ממצרים, ונתן למצרים 10 מכות. דם, שפדיה, כלים הרוב, דבר את זה. שכין ברד הרבה, עד חוש למכת חורות, 10 מכות. אז בואו יצא למשה רבינו, ונעשו כמה ניסים ממצרים, ונורות על ים סוף, בקע את הים, הוריד על נקבות, בגלל שמים זה בזכותו, הנקבות זה בזכותו, הים נפקע, מן, ועלה לשווה מרום 3 פעמים, עלה לשמיים וירד, והוריד אותו תורה, בקלות וברקים, ובסוף הלך להיות נגר. אחרי כל זה, עלה משה רבינו פשוט להיות נגר, צריך לנסר את העצים, את הצישיתים, ולחבר אותם, ולראות מה מתאים לזה, ואיך לחבר את הקרשים, את הצישיתים והכל. הלך להיות נגר פשוט. ואחרי שהוא היה נגר פשוט, הוא בנה את המשכן, אז היה יכול לחשוב, מגיע לי עכשיו להיכנס? לא? מה פתאום שאני אכנס? יש אהרון הכהן, יש נדב ואביהו, אז הוא חיו אלעזר ואיתמר, אז נדב ואביהו חיו אלעזר ואיתמר נמצאים. מה פתאום אני? מה מגיע לי שאני אכנס?
לא מגיע לי שום דבר. ולא נכנס לפני ולפנים. עד השם קרא לו פעמיים. ויקרא אל משה פעמיים, משה משה. ולכל קריאו וקרא את זה בכל פעם. כל יום ויום יש ניסים חדשים לגמרי, ניסים חדשים שלא היו מעולם. לגדולתו אין חקר, וכל שנייה השם עושה אלפי ישועות. כל שנייה ישועות חדשות לגמרי, שלא היו מעולם. לא לחשוב על פרנסה, לא לחשוב על שום דבר. להאמין שהשם ישלח לו דבר יום ביומו. כמו אותו דוב, שאחד שמע דרשה מהרב, שהיה דוב עיוור וחיגר ופצוע, וזה מהרב, וכל יום היה בכבש, כבשה נכנס לתוך הפה שלו, אז הוא בא הביתה ואמר, היום אנחנו לא נעשה שום דבר, מהיום אני לא הולך לעבודה, אשתו התחילה לבכות, ילדים התחילו לבכות, כולם בכו, בבוקר ראו שהכל נגנב, לא יודע שהוא החליט שהוא לא הולך לעבודה, נגנב הסוס, נגנב העגלה, העגלה עם הסוס, רוע מזל, ביש מזל שכמותך, תראה מה שעשית לנו, הגלת שאתה לא תעבוד, נגנב הסוס, נגנב העגלה, הכל בגללך, שרדת שאתה לא הולך לעבוד, הנה תראה איזה קיטורים עשית עלינו, אין סוס, אין עגלה, אין שום דבר. וזה היה הכל שגוי אחד גנב כמה גזי זהב, קרא את הגלה לגנוב הגזי זהב, והוא הלך להחביא אותם בתוך היער, והוא המיס את הגזי זהב שהוא גנב שם, באיזה כנסייה, באיזה מקום, הוא המיס על העגלה, תראה על הרצון שלו, ונסע ללב היער, חפר, איזה בוק של 3 מטר עומק, שחל להחביא, היה לו איזה 100 גזי זהב, עם כל התכשיטים שהוא בכנסייה והכל, וכשהוא מגיע 3 מטר עומק, פתאום הכל התמוטט עליו, כל האפר התמוטט עליו, הוא נקבר תחת מהפולת של החפירה, כל הגזי זהב נשארו על העגלה, 10 גזי זהב עם תכשיטים, יהלומים, עגליות, פמותי זהב, הכל נשאר על העגלה, העגלה הייתה מחוסה באיזה ברזנט, הוא זז באיזה ברזנט שלא יראו את זה, שלוקח את זה לים, הסוס לא הבין מה קורה איתו, הוא לא התחיל לחזור הביתה, את הדרך הביתה הוא הכיר, חזר הביתה, לקח לו מהיער עד הבית שעה שלמה, ובבית בוכים על הסוס, בוכים על העגלה, בוכים על אבא המשוגע שהחליטו ללכת לעבוד, וכולם בוכים, אין סוס, אין עגלה, פתאום שומעים בום בשער, מישהו נוקש לשער, מתחבט בשער, פותחים את השער, מתחיל הסוס עם העגלה, הנה הסוס חזר עם העגלה, ששון בשמחה, טוב, הסוס נכנס לפנים, רואים הוא חוסה באיזה פרזן, חבילות, משהו שזה תפוחי אדמה, זה גזר, זה מישהו אולי, העגלה שם איזה ירקות בטח, לסחול, ללכת ליריד, טוב, רואים את הפרזן, רואים ארגזים, לקסם, לזהב, וככה זה עם כל אחד, זה סיפור שכל יום, שאדם מאמין בהשם, בוטח בהשם, אז הכסף הזהב יבוא אליו הביתה, אפילו שגנבו לו סוס, גנבו לו עגלה, זה רק למראית עין, זה רק ניסיון לרגע, אם מועיל בניסיון, אז גם לא הולך לעבודה, גם גנבו את הסוס, גם גנבו את העגלה, כולם מכירים את הסיפור הזה, אבל זה הסיפור שמשקף לנו, שאדם כל החיים חושב על הפרנסה, הוא לא יודע, ברגע שיפסיק לחשוב על הפרנסה, אז הפרנסה תבוא אליו, מה זה פרנסה? פר נוסע, אתה רץ אחרי הפר, בפר נוסע, הפר בורח, פרנסה, נסע עם עין. זה נגע פרנסה, אתה רודף אחרי הפרנסה, אז הפרנסה בורחת לך. אתם חושבים על הכסף, אז הכסף בורח. הכסף בורח בק שלא חושבים עליו. הגמרא אומרת, אם אדם רואה שמזותם מצומצמים, יעשה צדקה. תן לא יותר צדקה. כמה שיש פחות כסף, תן יותר צדקה. אם אדם רואה שאין לו פרנסה, שייתן צדקה, להפך. אז עושים זאת את השערים, בטוח תפתח. אז בטוח תפתח, זה רק עדי צדקה. דווקא כשאדם יש לו פרנסה, ואין לו שום דבר. והכל סגור מכל הצדדים, אז דווקא לפזר צדקה. מאיפה יפזר? ככה אפילו הלוואה ויפזר צדקה. אז זה יפתח לו. כשאדם שמסומתם מצומצמים, אז דווקא, אז הוא צריך לפזר כפל כפליים. ולכן כתוב, הוא עודף צדקה וחסד, ימצא חיים וצדקה וכבוד. אם אדם עודף צדקה, אז השם נותן לו צדקה, לפזר צדקה. אם אדם עודף צדקה, אז הוא יקבל עוד צדקה ועוד צדקה, שישלח לו עוד, אתה מחלק צדקה, קודם אתה רק לקחת את הכסף בשביל לאכול ולשתות. אבל אתה כבר נותן צדקה, אז נתן עכשיו כפל כפליים, אתה לחלק עוד יותר צדקה. וכמה שאתה מחלק יותר צדקה, אז נותנים לו את הכפל כפליים. אז לכן כתוב, עודף צדקה וחסד, ימצא חיים בצדקה. מה פירוש? אתה עודף צדקה, תמצא צדקה, מה אפשר? לא, אתה עודף צדקה, אתה תמיד עודף צדקה, אתה תמיד אתה נותן.
אתה נותן 10 שקל, 20 שקל, לא משנה כמה, או 77, ברגע שאתה מודף צדקה, זה ימצא צדקה. אתה תיתן צדקה, אפילו תלווה כסף לתת צדקה. אז זה יפתח את השערים, ובעל המקום יפתחו לך השערים, ויתחיל ליזום כזה, זה שפע, אפשר לתת עוד צדקות, וגם יותר תיתן צדקות, אז יותר יעזרימו לך. כמו 7 שנים הטובות של טוביה, שהסמ"ם בא אליו ואמר, תיקח 7 שנים, ואחרי זה אני אקח את הכסף עם הנשמה שלך ביחד. אז שם בסדר, מקודם שישים את 7 שנים, תיתן לו 7 שנים טובות, והכל יחלקו לי צדקה. זה כסף של מעלה, כסף קדוש, עדים מצאו לחול, חפרו בחול, התחילו למצוא בטילי זהב, ביד נהיו הכי עשירים בכל הכפר, ולהם לקחו את המעשר, את התרומה לקחו לעצמם, ואת הכל חלקו צדקה. חושב שאני מגיע בחזרה סמ"ם, בתור שליח זקן, המסכן, והבית לקחת את זה בחזרה, אז שאלתי את אשתי, גם עכשיו מצאתי לשאול את אשתי, לשאול את אשתו, אז אמר לו, לך תגיד לו, אם הוא מצא כאלה בעלי פיקדון טובים, הכל נתן לו צדקה. זאת אומרת, באמת נכון, כזה לפיקדון, אין כמוכם, הכל נשאר אצלכם, לדורי דורות, נצח נצחים, לכם, לבנים ולבני הבנים. אז אדם הוא רודף צדקה, הוא רודף צדקה. לא דופקים בדלת, אז הוא שמח שכבר בוא לדלת השנייה. הוא רודף צדקה, לרדוף, לחפש למי לעזור, למי לעשות צדקה. וזה צריך להכניס בבנים, בבנות. הוא רודף צדקה. ואחרי זה ימצא חיים צדקה, אז גם יהיה לו חיים ארוכים, וימצא צדקה, אז השם יפתח לו כל שנה שפע, ויחלק לו עוד, כדי שאדם רק עובד ומרוויח בשביל עצמו, בשביל עצמך, אז נסתכלים בשערים, אתה תאכל חתיכת פת לחם, מה אתה צריך $1,000,000 בחודש? אבל אם אתה מחלק צדקה, תקבל $1,000,000,000 בחודש, תוכל לחלק עוד ועוד ועוד ועוד. כשאדם מחלק צדקה, אז הקדוש ברוך הוא מבטיח, שאפילו עם העני שבעניים, הוא מחלק צדקה, זה יפתח לו את שערי השפע, דווקא הצדקה יפתח לו את שערי השפע. לא בזה שחושב על הפרנסה, והוא עוד יותר מצמצם, אז צמצומים לא יעזור שום דבר. אתה לא תצמצם, אז גם תצאו לך גם כן. אתה יודע לצמצם, אז בסדר, אז תקבל עוד פחות. אבל אם אתה נותן את הכל לצדקה, אז יתנו לך בלי סוף, מיליארדים יתנו לך. תמשיך הלאה לחלק. אז רגע מביאים נגוזו שגוזזים את הכספים, גוזזים את הכסף, נגוזו, אז בניתיח לא עניח עוד, אם אדם נגוז, אם אדם גוזז את הכסף, הוא גוזז את הכל, אז בניתיח לא עניח עוד, יותר אני לא עניח אותך, ואדם שגוזז, הוא גוזז מהמקוקל שמנסה אותו, הוא גוזז לו מפה, הוא גוזז לו משם, אני מקבל את הפרנסה מהשם, כמו שאותו מוישה בא לפריץ, לפני פסח, פריץ אמר, מי נתן לך פרנסה? תגיד מוישה, מי דבר פרנסה מוישה? הקדוש ברוך הוא, עוד פעם תשמע, אל תעשי תצחוק. מי דבר פרנסה מוישה? הקדוש ברוך הוא, עכשיו פעם שלישית, זה חמור מאוד. מי דבר פרנסה? הקרצ'מה של מי הקרצ'מה? שלך או שלי? של מי הקרצ'מה? של הפריץ. אז מי דבר פרנסה? הקדוש ברוך הוא. כמה מיד שם לאיבן שם, איבן אחד. כלומר, איבן, מי דבר פרנסה? הפריץ. אתה רואה, איבן יודע יותר טוב ממך. עכשיו הקדוש ברוך הוא ייתן לך פרנסה. מה שהקדוש ברוך הוא ייתן לך פרנסה, בסדר, תשב בבית, לא תקבל יומיים לפני פסח, יעשה לקבל את המשכורת שלו. תשב, שלא יש לך את המשכורת. עדים יושבים, בוכים, אבא טיפש, אבא כל מיני להגיד פריץ, מה אכפת לך, תגיד פריץ, מה, תגיד הרופא ריפא אותי, מה זה, אפיקורסות, הרופא ריפא אותך, אז מה יש? לא, הקדוש ברוך הוא לא רופא. כולם בוכים, האישה בוכה, כבר בא לבדיקת חמץ, אין אפילו נראה לבדוק חמץ, אין כלום, יש שום דבר, יושבים בחושך, חשיכה, אפלה, פתאום בום, השמשה מתנפצת, בום, ורואים גופה של תינוק, של ילד, זרקו דרך חלון, אוי עלילת דם, עכשיו עלילת דם, זרקו לנו איזה תינוק מת, אוי ובוי, עכשיו יגידו שאנחנו נשארנו את התינוק הזה לכבוד פסח, אז אמרנו, מוישה, מי נתן לך את הזהו? טוב, אז מוישה קופץ לו, זרקו לו איזה גופה של מישהו, כולם בוכים, עכשיו יהיה עלילת דם, כולם צועקים, אוי ויי, האישה צועקת, גמרנו, אנחנו מעבודים, עכשיו יבוא הכומר עם המשטרה, בטח הכומר זרק הזה, יגידו שעכשיו שחטנו ילד, פתאום רואים שמתגלגלים, שומעים קול של מתכת, קול מתכתי, כל מיני מתכות שיוצאות מהגופה, הם מסתכלים טוב, מרימים את זה, לא ירח, זה כבר ליל י"ד, יש טיפה ירח, רואים משהו נוצץ כמו זהב, רואים עוד איזה מתכת, נוצץ כמו זהב, נוצץ עוד מתכת, עד שהבינו איזה מטבעות, אפילו לבחור שזה גופה של גוף, בכלל זה לא גופה של תינוק, זה גופה של קוף, מיד רצו לשכנים, הביאו איזה נר, הוא יוצאת מהגופה שיוצאים שם איזה 1,000 מטבעות זהב, ומיד בבוקר רצו, וקנו את הכל, והסתכלו על בגדים, והכל, ועשו לי סדר כזה עם 1,000 נרות, אז לא היה חשמל כמו היום, 1,000 נרות, הכל כמו בצהריים, כמו שיש בצהריים,
טוב, הפריץ החליט, 12 בלילה, הוא כבר לא יכול להירדם, קשה לו להירדם, אני רק אומר מה קורה עם מוישה שלי, הוא יושב שם בחושך, עם הקרצ'מה שלי, איך הוא בוכה שם, אני עושה אותי לראות מה הקדוש ברוך הוא שלח לו בית פרנסה, אני חושב שהוא כבר למד לכך, אתה יודע אם זה הפריץ, כי בסוף הפריץ רק לא תקוף, אז תמיד הפריץ נותן את הפרנסה, זה לא יעזור. אבל איך הפריץ נותן פרנסה? זה הקדוש ברוך הוא מכוון, איך הוא ייתן את הפרנסה, אם דרך המשכורת, דרך הצ'ק או דרך הקוף, זה הקדוש ברוך הוא יודע איך הוא נותן, אבל הוא נשאר השליח. אז בקיצור, מגיע, רואה, יושבים, נרות, 1000 נרות, מטעמים כאלה שלא רב החיים שלו, אבל בסוף אין כאלה מטעמים. מכבדים אותו, בוא תאכל, תשמע, שוח המתחיל לגום שלו ידעוך, אולי לא מה שמבין. בקיצור, הוא יושב, הוא חכה שגמרו את הסדר, גמרו את כל הסדר, גמרו את הכל. כבר הוא מלווה את הפריץ החוצה, שאתה תגיד איך קיבלת, מאיפה קיבלת פה $1,000, קנות לעשות כזה לסדר, שעשה ילדים, כולם מלובשים כמו נשרים, כמו מלאכים. אבל אני לא יודע מה קרה, פתאום ב9 בלילה מישהו זרק איזה גופה, ראשון זה גופה של ילד של גוי, של ילדם, פתאום רואים שמתגלגלים כל מיני מתחות מהגופה, ראינו מול הירח, ראינו איזה מטבעות זהב, מיד רצנו הבאנו נרות, מהשכנים, ראינו איזה 1000 מטבעות, בבוקר רצנו, לא יודעים מי זרק את הקוף הזה, הוא אומר, זה הקוף, עכשיו אני יודע מה קרה עם הקוף שלי, הוא אומר, אוי ואבוי, הוא אומר, אז הוא נזכר שברגע שהוא ספר את הכסף בכספת, באותו יום, בי"ג, כשהוא ספר את הכסף בכספת, אז אחרי זה פתאום הוא ראה שהקוף מת, הקוף היה לידו, הקוף ראה שכל פעם נושך את המטבע, כי מטבעות שפעם היו נושכים אותם, לראות אם לא שפשפו אותם קצת, ואם זה מחזיק את הזהב, את המשקל. אז כל מטבע היו נושכים, לדעת אם היא עומדת במשקל, היא עומדת בבתי, ואם לא גירדו, בטח מטבעות זה מגרדים כל פעם. זה היה כלל, מגרדים, אשר מגיע כבר אחרי 50 ידיים, זה כבר שווה חצי. הוא מגרד טיפת זהב, מהמטבעות, הוא כבר עושה לבד מטבע. אז זה היה השיטה של פעם. אז כל מטבע הוא מודד, אם לא גירדו אותה קצת, לא שפשפו אותה קצת, אז הוא כל שם בפה, והכל אחרי שהוא שם בפה, גם הוא שם בפה, אחרי זה שהוא הלך, הקוף נשאר עם הכספת, הוא שם את כל המטבעות בפה. וככה 1000 מטבעות הוא בלע אותם עד שהוא מת, הוא בחוזר, אחרי שעה הוא חוזר, הוא רואה את הרוף מת, מיד אני זורק אותו לתוך הבית של היהודי, זה ככה המתנת פסח, זה סיפור שכל יום, שאדם מאמין בהשם, בוטח בהשם, אז הכסף הזהב יבוא אליו הביתה. ברגע שאדם בוחר בחייה של חינם, וכל הבחירות של האדם זה בחירות של חינם. כל מה שאדם בוחר, בכל מה שאדם מתלונן, בכל מה שאדם נפגע, בכל מה שאדם מרגיש את עצמו נרדף. הרב אומר שהכל זה רק דמיונות של בן אדם, כי חותכים לאדם חושב איזה עבר, אז אין שום צער בחיים. כל זה הצער שאדם עובר, זה רק חוסר אמונה. אז הרב אומר דבר ראשון, שכל סוגי הצער שאדם עובר בחיים, זה רק קנאה ושנאה. זה רק שהוא מקנא שהשני יותר חשוב, נדמה לו שהוא יותר חשוב. אתה אומר שאין שום איסורים בעולם בכלל. בעולם הזה אין שום איסורים. נשנו וטפנו, מקננו יהיו לבז, המקלבים בחור, נשנו ומקננו וטפנו יהיה הכל לבז. הכל הבחייה של חינם. הכל הבחייה של חינם. וכל הצער באיסור של האדם, כל סוגי הצער והאיסורים, זה כל אדם עושה לעצמו, הדעה הקנאה והשנאה שלו בצרות עין, אין לו עין טובה. אומר שכל האיסורים של האדם זה רק דמיונות. חוץ מזה חוזכים לאדם אצבע, יד או רגל, חד ושלום. אז זה נקרא איסורים, אבל חוץ מזה שום איסורים בעולם. העולם רק מלא טוב ומלא חן, מלא חסד. אז את העולם כולו בטובו בחן, בחסד וברחמים. אין שום רע בעולם, אין שום צער בעולם, אין שום איסורים בעולם. זה כל הדמיונות של האדם. אדם צריך לחפש בכל הדרך, איך להפך לעין. ואז ייבנה בית המקדש. בית המקדש יכול להיבנות, יכול להיות רק כשאדם נהפך לעין. רק כשאדם נהפך לעין לגמרי, וכל הרודפים שלו והשונאים שלו, הוא רוצה לשלוח להם מתנות, לשלוח להם אינסוף מתנות, ואינסוף תשורות, על זה שהם הופכים אותו לעין, מזמינים לו שהוא עין. יכולים להגיע לגיע וראה שאף אחד לא מכיר אותו, אז הוא שאל נפשו למות. אבל זה מעסיק אדם שיש לו 10 ידידים, 10 אוהבים. היות יש כאלה דברים שאפשר להשיג אותם רק כדי מחלוקות. אז איך אני יכול לוותר? אני לא מסוגל לוותר על כאלה חסדים ועל כאלה מתנות.
כמו שהרב כותב, בסעיף סמ"ג, בחלק ב', ספר קודש, הרב אומר שהשונא שלי עושה לי כאלה טובות, איך אני יכול לכעוס עליו, איך אני יכול... ועליכם רחמנות שאתם לא יודעים את הטובות שעושים לכם. אבל אני רואה את הטובות, אני רואה את הטובות שעושים לי, אז איך אני יכול לשנוא? איך אני יכול לשנוא? אמר על החולק, איך אני יכול לשנוא את החולק שלי? אם אני רואה איזה טובות הוא עושה לי, באיזה השגות אני משיג על ידו, באיזה ספרות אני עולה, אז הרב אומר איך אני יכול לשנוא אותו. כרגע אומר תרבות ב' שזה מכוון מאוד גדול. אדם נולד, הסלם נולדים החולקים שלו, והמתנגדים עליו, ואלה שידברו עליו, שהם תכנן כל נשמה ונשמה יחיד תוכל להגיע לכל המדרגות הנפלאות שלה, והיא תוכל להגיע בלי שום איסורים, לא עושה שום איסורים, המשיג שחולקים ומדברים עליה, אז זה כבר עושים לה כלים נפלאים, כל האיסורים ומחלות, וכל מיני זה דמיונות, כי ברגע שאומרים מסורת רבנו, אז הכל נמתק, הכל נמתק, אז הרב אומר בתורה סמכי, איך אני יכול לשנוא את השונא שלי? אם כל ההשגות שלי זה בזכותו, וכל המדרגות שלי זה בזכותו, כל נשמה היא באה, עם אין סוף ניסים, זה בכלל אליעזר עבד אברהם, והיו אותם קהילה לדבר, בני ישראל יוצאת לקראתו, כי אם יש הבחנה של אליעזר עבד אברהם, שהיה מוטל לאברהם, עבד אברהם, הוא היה מוטל לאברהם, תמיד הביטול. למרות שכל מה שאברהם אמר לו, זה היה הפוך מכל שכל. צדיק הוא מאור העיניים, במאור העיניים שאדם יראה איפה הוא נמצא. המאור עיניים שאדם יראה איפה הוא נמצא באמת, זה אומר מאור עיניים שאדם מקבל עיניים, לראות איפה הוא מחזיק בארבע מידות, איפה הוא מחזיק בתאוות שלו, בקנאה שלו, בשנאה שלו, והוא מקבל על ידי הצדיק, ולא נופל בייאוש, לא נופל בייאוש, הוא יודע איפה הוא נמצא, כמה קנאה יש לו, כמה שנאה יש לו, הוא מזהה את זה, ולא נופל בייאוש. רק כשאדם הוא עין, הוא מוכן להיות בצמצומים, הוא מוכן להצטמצם במציאות שלו, הוא מקבל את הצמצומים שלו באהבה. אדם נמצא באינסוף צמצומים של קנאה, שנאה, תאוות רעות, מידות רעות, והוא מקבל את עצמו, הוא סובל את עצמו. הניסיון של האדם הראשון זה לקבל את עצמו עם כל הצמצומים, ולהאמין שהוא באמת עין, להאמין שאם יש לי כאלה תאוות, וכאלה צמצומים, בכזו עין רע, בכזו קנאה, כזו שנאה, אז אני באמת אפס ועין, אני באמת אפס ועין. כל מה שאדם יש לאדם עוד תאוות רעות, כי עדיין עוד לא עין, מה שהוא יהיה עין, כבר לא לו תאוות, הוא יהיה עין. הוא לא נופל בייאוש, הוא יודע איפה הוא נמצא, כמה קנאה יש לו, כמה שנאה יש לו, הוא לא נופל בייאוש. והנה ציוויתי אישה למנה לכלכלך, הוא אומר ציוויתי, השם כבר ציווה לפני שנבראת, לפני שבאת לעולם, השם כבר הכין לך את הכל, אז לכן כתוב, שהשם אומר, השם אל אליהו, וידבר השם אל אליהו, לך צרפתה, סע לצרפת, קום לך צרפתה, אשר לצידון, ושם יש אישה למנה, ציוויתי אישה, מתי ציוויתי? אז אין פקיד לה, מתי הוא ציווה עליה? אלא כל אדם, לפני שבא לעולם, השם כבר מכין לו את כל אלה שיחזיק אותו ויעזרו לו, ואיפה שלה, כל צעד ושעל, עומד בן אדם לעזור לו. כשטיטניק עמדה לטבוע, היו לו שתי אוניות בסמוך. אם רק היו עושים, אתה יודע, 5 דקות קודם, אז לפני הרב הלך לישון, אז מה הוא היה שאני לא יודע בדיוק, אבל האונייה הזאת שהיא קיבלה את השדר, והרב הוא לא רצה לקבל, הוא אמר, זה סתם דמיונות, אמרו לו, קו רוחב 42, קו אורך 51, אני לא הולך עכשיו לחפש, אבל גם שנתן את זה 6,000 קילומטר רוחב, 20,000 קילומטר אורך. אני הולך לחפש סיכת בתוך 20,000 קילומטר, זה לא עניין שלי, אני ישב באמצע השינה, בדיוק כבר התקבל בסמיכה שלו, אחרי זה עשו לו משפט, ביטרו אותו, אבל אדם אחד זה שמע את השם אחד, מיד הוא נראה הייתה נוסעת לכיוונו, אחרי זה אם יגעו רקטות, מה זה ברקים? זה לא רקטות, אני לא... אז השם מכין לכל אדם, לכל אדם מכין לו, בלי שבא לעולם, אומר, אז הוא מכין לו בדיוק מי יעזור לך, אומר שם טובה, יש צעוניות עומדות בסמוך, רק תגיד שלעש השם אחד, זה בוא לעזור לך, אם לא, תגידו, זה דמיונות, זה... עכשיו, בתוך 10, אז זה היה כוח ניסן, זה היה כוח ניסן בדיוק, 15 באפריל, עכשיו 15 אפריל, עכשיו יורד גשם, בכולם יש שערות נורות עכשיו. עכשיו אפריל, זה עוד לא קיץ, אז עומדים על גשר הפיקוד 8 שעות, ב0 מעלות, ואחרי זה רוצים להיכנס מתחת לשמיכה, בדיוק כשהוא מתחת לשמיכה, אומרים לו, עכשיו זה אונייה מודיעה, צריכים להציל אותה. אני כבר מתמוטט, עזבו אותי, תנו לי לחיות, מי שידפוק בטלת, אני אשים אותו בצנוק 70 יום. אחרי זה פיתרו אותה, אבל זה כולה עזק, ו1,500 נשים טבעו, ויכל להציל את כולם. אין פקיד לה. אז השם שלך, אפילו אתה בלב ים, אתה במדבר, תמיד עומד מישהו בלידך, אם רק תצעק שלך זה השם אחד, אנא השם הושיענה, בסוד רבנו, ישר הצילו אותך.
השם הכל מכין לך, אתה פעם לא אבוד, השם בכל מקום, זה מה שאומר כאן. עכשיו כבר ידע מה יתחייב ולאן אתה תיסע, איזה זאת אתה תדפוק, השכינה רואה איתה הכל, זה גילוי שלך, כמו זה ראה את השלם בכל רגע. גילוי שלך, מועד גדול, אז הוא יתעלף על המקום. ולעשות מקבלים את גילוי השכינה, אתה רואה את השכינה, שם בכל מקום, איפה שאתה הולך, אתה בלב ים, אתה תתעניק, כמו כשעזור מביבי בהר, שישאלו, מה נאכל בשנה השביעית? אתה שואל מה נאכל בשנה השביעית? אז אמר רבי אלעפיאן, אז עכשיו הפסדת את הכל. אתה שואל מה נאכל, בשנה שתקבל, תעבוד בשלוש, יש 3 מחסנים, ואחרי זה הכל ירקב לך, אתה שואל שלא, זה שם לך שמיטה, זה לא יעזוב אותך, אז ייתן לך פירות פי מיליון, זהב וכסף ותפוזים טריים ותיכים טריים, אז עוד גזרו הספרים, יכלו לאכול מהכל, אז אני אומר השמיטה, אז אתה שואל אותי בזמן נאכל, שואל השמיטה, אז הוא אומר שאתה תגיד, זמן נאכל, נמות? מה, אמרתי לך למות? הכל מוכן לך. אז אחרי הלכו בלב המדבר, הלכו אנשים, פגשו אחד כוסס, כבר יומיים לא אכלתי, תחמו עליי, זה אחד נתן, השני אמר לו, מה אתה נותן לו לאכול? תחמו בלב המדבר, מה אתה נותן לו לאכול? תתן לו לגימה, ותעזוב אותו, גמרנו, תעזוב אותו, כמו שברש מקודש, שטח לחמה על פני המים. הוא אומר שנסעו באונייה, האונייה הגיעה בכנס האטלנטי, במדינה שקלת, אז יש מקום שהמים הם לא, אין רוחות, אז ראו שפה ימותו. פעם אי אפשר להגיע לאמריקה, רק דרך נורווגיה, אבל לנסוע מאנגליה אי אפשר, כי אין רוחות. בדיוק במסלול הזה אין שום רוח. אז האנשים נסעו ששמים נתקעו ולא יכלו לחזור. אז יש תמורה שאנשים גובים ברעב והכל, והיה פחד לנסוע. אז האנשים נסעו בכנס האטלנטי, הגיעו למקום שאין רוחות, אבל האונייה נתקעה. אז החליטו שיתחלקו באוכל שווה בשווה. כל יש לו מסעדה עם אוכל, אוכלים שווה בשווה. לא, צולים כבש, כולם אוכלים שם מהכבש. פעם אנחנו כבשים על האונייה, תרנגולות על האונייה. היום זה כבר הכל מוכן. טוב, צולים כבש, אז זה המקדש קהלת, ויודעים שתוך יום יומיים כולם מתים. ככה יכלו לחיות כמה שבוע, ואחרים היו מתים תוך יום. לא לכולם יש אוכל. אז אנחנו מתרגים שווה בשווה. שווה בשווה, אדם זה יתחלק תמיד שווה בשווה. אדם שיש לו אומץ, הוא מתחלק שווה בשווה. את כל מה שלו הוא נותן לשני. שלך, השם שלנו תמיד חדש. אין לי שום פחד, שום דבר לא. כי בבאות הימים תמצאנו, שלח לחמך, רק לספינה, כאן, פרשה י"א בהתחלה, שם על פני המים, אל תפחד, תן צדקה, אל תפחד, הכל יחזור אליך. אז הילדים מתחלקים, נמות, אולי יגיעו למקום שהמים לא הולכים, אין רוחות, נמות, ואז לקחו כבש, צלו אותו על החרטום, אז הגיע איזה כריש ענק, ליבתן ענק, לריח הצלי, והגיע מאחורנית, אז הוא התחיל לטרוף את הספינה, רוצה להגיע לצלי, תדור את הספינה, שהגיעו למקום שיש רוחות, הביסוי שהחליטו כולם לאכול ביחד, קצת ככה זה שהיה לו כבש, היה משאיר אותו לסוף השבוע, צולו אותו בשקט, חותך אותו בשקט, צלו אותו לעיני כולם, עשו חגיגה, עשו צליל לעיני כולם, אז ברוך השם, אז יצא ריח, כל היום התפשט הריח, הגיע ליבתן, התחיל לטרוף את האונייה, עשו אותה, נקרא סכנה, כמו שהוא מספר את עליו בתחינה, שמש צדקה מרפא בכנפיה, שאדם שעושה צדקה, אז הוא יכול להזיז את השמש. אז הגמרא מספר לנו כאן, עליו בתחינה, כשמוצא יהודי גוסס, אמר לו, אם אתה לא מכניס את העיר, אני אמות כאן. זה היה רבע שם להשקיע, והיה לו חבילה אוכל, להביא לילדים שלו. פשוט החבילה בשדה, סחב אותו, רץ לחזרה, הביא את החבילה. אז אמרו לו, בינתיים כבר נהיה חושך. אז כולם הוא עושה בתחינה, שאומר קוראים לו תחינות, אבל כולם בתחינה חסידה. הנה, תראו, חילל שבת, בשביל המצוות שלו. אז גם הוא ירגיש נקפות מצפון. אולי חיללתי שבת, פתאום השמש זכה לכבודו. זאת אומרת, שמש צדקה, הצדקה מזיזה את השמש. אדם שעושה צדקה, הוא משנה את כל גלגלי הטבע. הרי מתואר למדע שמה מנהיג את גלי הרקיע? רק הצדקה. אדם נותן צדקות, מחלק כסף, אז הוא יכול להזיז את כל גלגלי הרקיע, להזיז את השם, להזיז את הכוכבים, לשלוט את המזל, לשלוט את הבריאה. אז זה מביא כאן בתורה למד, זה מביא כאן בתורה למד א', הוא אומר שהצדקה, אדם מחלק צדקה בשפע, הוא לא מפחד, הוא לא אומר שלי, שלך, הוא מחלק, הוא נותן, יש עין טובה לכולם, אז הוא יכול לשלוט את כל מערכות הטבע, השמש צדקה, אז הוא מזיז את השמש, הרבה דברים הוא יכול להזיז את השמש, תראה, את הכוכבים, את הכל הוא מזיז, את הכל הוא יכול להזיז, אז כמה זה את כל גלי הרקיע, יש 12 מסלות, 7 כוכבים, ועדי הצדקה, צדקה לצדיק, לא כל צדקה מסתגת גלי הרקיע, רק צדקה שהולך לצדיק, כי באמת כתוב מתברך רק ב-11, ב-6, אבל לא לצדיק, אז מתברך ב-7 וב-12. אם את גם הולך לצדיק, יכול להיות צדקה, זה לא למקום הנכון. לתת גוש אחד למקום הנכון. אחד בברדיצ'ו. תראה, עכשיו יש פה יהודי, עומד על הטרסה, על המפל על הטרסה, והוא רוצה שהטרסה תיבקע, תיפול, תתמוטט, והוא יתרסק. כי מחר בשם בבקר רוצה להודיע פשיטת רגל. והפקידו אצלו כל העיתומים של ברדיצ'ו, וכל האלמונים ברדיצ'ו, הפקידו אותו לצד כזה. היה לו מין בנק כזה, בנק פרטי, וידעו שהכל הולך כשורה,
וכל הפקדונות של העיר יפקידו אצלו. כל נעשה תחת לאדמה או משם, יגנבו להם, שיחפור להם, שם מטמון, נגיד זה מזן ההימורים, שבנות, נגיד שזה יהיה כסלו. אז בשעה 8 בבוקר הוא יתייעץ להכריז, אז אם הוא יתן לנו אפילו גרוש, איזה משהו, אגורה, קופיקה אחת, אז תתבטל הגזירה. פתאום בבוקר הודיעו שהמזל השתנה. ואמר, אני לא נותן, אמר, הוא אבוד, חבל. שנה בבוקר, הודיעו מה שהודיעו, והיה כתשעה באב, כל בעדישון נהיה כמו שואה. כל הכספים, כל המיליונרים בעולם יקדו לצאות הכספים. בסוף פשט את הרגל, הוא נכנס לחובות, והוא לא צריך לצאת את הפקדונות בזמן, כל מיני דברים, בכל התמוטט. אם אדם נותן צדקה בלי הצדיק, אז זה לא מוזיל את זה גלגלי רקיע. עכשיו 6 ו-11. אבל אם הוא עושה את זה עם שבת, עם הצדיק, אז זה נהיה 7 ו-12, ואז הוא יכול להזיז את השם, שתי מעט הקרבין, לשנות את המזל, לשנות את הכל, לשנות את הגזרי דין, הכל לעבור, לרפא חולים, להציל אלמנות, לפקוד הקרות. אדם נותן צדקה למקום הנכון, אבל לגרוש אחד, אז הוא יכול על המקום, הוא יכול הכל, לפקוד את כל העולם, להציל את כל העולם. אז היהודי הזה, הוא פגש שם במדבר, יהודי גוסס, ועשינו שצדק עליו, מה אתה נותן לו, מה אתה נותן לו, מה אתה נותן לו, מה אתה נותן לו? אנחנו במדבר, יש לנו 40 ילכת ברגל, אני לא אתן לך כלום, הוא אומר, אני הולך עם השם, לא איתך, אני הולך עם השם, לא איתך, השם נמצא בכל מקום. והוא צועק עליו, אני לא אוכל משלך, ואני לא צריך את האוכל שלך, אני אוכל מהשם, האוכל זה מהשם, אני מחלק אותו על פי השם, תן לגוסס הזה לאכול ולשתות, ואחרי שכבר אכל ושתה, והוא צועק עליו, מה אתה נותן לו, כמה אתה נותן לו, מספיק, ואכל לך חצי האוכל, מספיק, הוא נותן לו, אז גם מה שנשאר לו, אבל גם מה שנשאר לי, כך. אני נכנס במדבר בלי כלום, אפס מוחלט. אני עכשיו אקבל אוכל חדש מהשם. אתה כבר גססת, פתמת את המיטה, עכשיו ככה את כל האוכל שלי, כל מה שנשאר לי, את המים, את האוכל, הכל, לא צריך שום דבר. אני עכשיו מאמין שהשם שלח לי אוכל חדש. הוא צועק עליי, מה אתה עשית? אני לא אתן לך כלום, עליי לא תסמוך, חיי קודמי, אתה לא תקבל כלום, אני רק הולך עם השם, לא איתך. ועד שהם אוכלים ככה, אחרי חצי שעה, 12 בצהריים, במדבר, 55 מעלות חום, השמש קופחת על הראש, הוא מתעלף, הוא מקבל מכת שמש, הוא צונח חסר אונים תחת איזה עץ, חבר אומר לו, תראה, זה שאמרתי לך, זה הסוף שלך, אני לא יכול לעזור לך, מצטער, חיי קודמים, אבל שזה הסוף שלך, אתה בלב במדבר, אף אחד לא יעזור לך, אין פה עזרה, אין פה כלום, השם נמצא גם פה. השם נמצא, לא זה אנשים המעדים, נשמע את השם. ככה הוא סוגר את העיניים, צונח אין אונים, נרדם, והוא עוזב אותו, משאיר אותו תחת העץ, ממשיך ללכת לדרכו, מה הוא יכול לעשות? כתוב חייך קודמים, תהיה את ההלכה. אבל זה הלכה, זה לא בנשמת הדין. נשמת הדין זה משהו אחר לגמרי, אמונה וביטחון זה משהו אחר לגמרי. זה משהו אחר לגמרי. וכל זה רואים שני תלמידים שם בשלום ויוחאי. כל זה עוקבים מרחוק, כמו שאמרנו, איפה שאתה נמצא, בכל מקום ולבלב במדבר, עומדים שם אנשים לידך ורואים את הכל. עיני השם שוטטו בכל הארץ, השם צופיות על כל דרכי בני אדם. השם רואה ושולח לך שליחים בכל פינה איפה שאתה הולך, עוד נראה שנולדת כבר, תכלך את הכל. זה שתהיה בלב במדבר, וזה שתתן את האוכל שלך. וכבר שלח שם יוחאי שהם עומדים על איזה גבעה, ועוקבים כל מה שקורה. רואים את הכל, ואומר הבכייה לרבי יוסי, אוי ואבוי, לא זכינו במצווה הזאת, הבכייה כל הזמן בוכה לרבי יוסי, כל הזמן בוכה לו. הוא אומר, למה אנחנו לא זכינו במצווה? למה לא יכולנו לפגוש את הגוסס? היינו הולכים חצי שעה קצת יותר מהר, אז היינו פוגשים את הגוסס, היינו זוכרים במצווה. אומר לו, כל הזמן אומר לו רבי יוסי, זה לא עניין שלך, זה לא המצווה שלך, זה המצווה שלו. כנראה שיש להם גזר דין מוות, שהוא רוצה לשנות את הגזר דין, לקרוא את הגזר דין, אל תפקד, אדם שמח, מישהו דופק לו בדלת, הלך לדלת השנייה, כבר שמח. לא, דופק לו בדלת, ולא שבא לו גזר דין מוות. שקעתי סיפור, על אחד, שם עושה את כל כסף שלו לצדקה. והיה בחור ישיבה, ועלה לשאול את האדמו"ר אם הוא יהיה סופר סתם. אמר, אבל מה יעזור אם יהיה סופר סתם? שלמה, מה יעזור? מה שופך יפזר לצדקה. אז הוא אמר, הייתה לך ברכה, שאתה תרוויח, או שתספיק לפזר, כבר תרוויח כפול. ובא תספיק לקחת את הכסף. אבל איך, עד שעושה את התפילין, עד שאני אבוא, עד שאני זה, אז הוא לראה ללמוד סופר סתם, הוא פחד מזה, בכל אות, יניח של אנשים, ואמר, דווקא כי אתה מפחד, דווקא ככה, אתה תכתוב, תלמד, הוא כל היה חרדה, ואיך אני, מה, אתה חייב ללמוד, דווקא לפעמים שרק הכי קשרות, אחרי שהוא גמר לכתוב את התפילין, אז זה בנימין רוטשילד, קוראים לה, אדמו"ר בנימין רוטשילד, אז הזמין אותו להיות הסופר שלו, וכל חודש הוא מחליף את התפילין שלו. והיה מחלק את התפילין שלו, והיה קודם ישר מחליף את הכסף לאשתו, ואז זה מגיע ליד שלו, והברכה של אדמו"ר התקיימה במלואה, אז ברור לרוטשילד, ברור מה שזה, בסוף מת מרע, בסוף נסגר בכסף, אמרתי, אם הוא ישרה בשקל, לא קורה שום דבר. הוא כתב בדם, הוא דפק בתח הזה, שהוא נפצע. אדם שוכב שבוע, שוכב בשקט,
עושה רק התבודדות, אז אני חושב שהם יפתרו את הכסף וימוצאים אותו חי. זה שהוא נאבק שם, עושה בטח קולות, עושה בטח מכות, אז יבטא את הכוח. הוא אמר, אני מרב לא אמות. אז אדם דופקים לו בדלת, רוצים לך כמה גרושים, אבל תתן סוכריה, תתן משהו. אז אמר הבריאה, אז הבריאה בכה, אז אמר לו, לא, אל תצטער, מתי הם אמרו שהאדם הזה כבר נפל גוסה שם תחת העץ? אז הבריאה אומר לו, עכשיו נרוץ ונביא לו אוכל? אמר לא, חכה לראות את הנס. ואז הוא מגיע נחש, יוצא מאחור באדמה, נחש ענק, עושה לפלוע אותו, הוא אמר לו, זה הסוף שלו. כמה הבריאה, אמר לו, ויוסי לו, אני אז חייב להתחולל. ואז הוא רואה נחש אחר, בולע את הנחש הראשון, אמר אחר בחיי ויוסי, יש לנו המון אוכל, בוא ניתן לו. ואנחנו יכולים לראות עד הסוף מה יהיה כאן. ואז בא נחש, שיצא מזכור באדמה, וכנגדו בא נחש עם להבות אש, לשון אדומה כזאת, מלאה ארס תוסס, כמו אש, ומיד נשך את הנחש הראשון בראש שלו, והרג אותו, ואז הוא התעורר, איך שהוא התעורר, הגיעו לה והגיעו אותו. אז קודם מדברים פה, שאיפה שאדם הולך, אם הוא בטיטניק, אם הוא שבא במדבר, איפה שאדם נמצא, וזה צוותי אלמנה. האלמנה הזאת מוכנה מששת ימי בראשית, היא מוכנה כאן להכיל את אליהו. מששת ימי בראשית, צוויתי אלמנה, והאישה הזאת אומרת, הייתה האישה הכי גדולה בדור. האישה הזאת שהיא נתנה את האוכל שלה לאדם שמגיע מלב המדבר, שלא יודעים מי הוא ומה הוא, ואף אחד לא מכיר אותו, איש בעל שיער וזו אותה, והיא מתמימות שהאמינה שהאדם הזה, המילה שלו זה מילה, הבטחה זה הבטחה, והוא הבטיח להם, אם תתני לי ראשון, אז כד הקמח לא תכרז, לא תחסר, וקיימה נתנה לה את העוגיה האחרונה שהייתה לה, ולא כף קמח, את זה נתנה בשבילו, או שאמרה תני לי ראשון, והוא רמז לה שהבן של בסוף זה יהיה משה בן יוסף, אומר התוספות בקוף י"ד במרציע, בסוף זה תהיה הגדולה. שמענו כעת את דבריו הנפלאים של הרב הצדיק הרב אליעזר ברלנד שליט"א, מגדולי המחזירים בתשובה בדורנו, ראש מוסדות ברסלב שובו בנים נחמת ציון. במוסדות אלו של תורה וחסד נמנים עשרות כוללים וישיבות ובהם אלפי תלמידים הפרוסים בכל רחבי הארץ, אותם קירב הרב אליעזר ברלנד שליט"א בעמל רב ובמסירות נפש מכל קצווי תבל, על ידי שיחותיו ודרשותיו הנפלאות המתקיימות כבר למעלה מ-30 שנה, על פי משנתו של הצדיק הקדוש והנורא, רבי נחמן מברסלב, זכר צדיק וקדוש לברכה. דברי קודש נפלאים אלו ששמענו כעת, המעוררים ומחזקים את לב השומע להתקרב להשם יתברך, מתוך אהבה ושמחה, נאמרו מתוך לב חם ואוהב לכלל עם ישראל. בואו ולא נשאיר את הדיבורים הקדושים האלו רק לעצמנו, נקבל כל אחד להפיץ ולזכות בהם את הקרובים והידידים, את בני המשפחה והחברים, עד שנזכה שכל אחינו בית ישראל ישובו והתקרבו על ידי זה להשם יתברך, מתוך אמונה והכרה באמת הנצחית של עם ישראל בתורתנו הקדושה. להשגת והפצת קלטות ודיסקים לזיכוי הרבים ולקירוב רחוקים, ובכך להאיר את אור התורה והאמונה בעולם, ניתן ליצור קשר במספר טלפון 050-4154-314 050-4154-314. כמו כן, המעוניינים לקחת חלק בהרמת קרנה של תורה וזיכוי הרבים למאות ולאלפים ולהשתתף וליטול חלק בעבודת הקודש על ידי מוסדות ברסלב שובו בנים נחמת ציון, ניתן ליצור קשר במספר טלפון 02-626-4068 02-626-4068 או בהפקדה מכל בנק לבנק הדואר, מספר חשבון 430-1628 430-1628 על שם שובו בנים. המעוניינים לנסוע לציונו הקדוש של רבי נחמן מברסלב אשר בעיר אומן על ידי חברת הנסיעות מעיינות החיים, חייגו 1-700-700-148 1-700-700-148